היי חברים, ברוכים הבאים ליום בחיי כאומנית פינייטות. אז היום עבדתי על פרויקט חדש ישן. זה בעצם עץ לט"ו בשבט שהכנתי בשנה שעברה והחלטתי לעשות לו חידוש השנה. אבל לפני כן הייתי חייבת לארוז הזמנה. אז סוניק החמוד, הגיע הזמן שלנו להיפרד, והלקוחה ביקשה שאני אמלא את הסוניק בממתקים. אז פה אתם רואים אותי ממלאה אותו בממתקים ואורזת אותו. לאיסוף עצמי, הלקוחה יום בערב צריכה להגיע לקחת אותו. אז מאוד התלבטתי מה לעשות עם עץ ט"ו בשבט, כי ממש אהבתי איך שהוא יצא, אבל עדיין הרגשתי שמשהו קצת חסר בו, ועלו לי כל מיני רעיונות בראש, ובגלל שאנחנו בסימן ולנטיין, החלטתי שזה יהיה ממש מגניב להוסיף עליו לבבות קטנים של אהבה, ולשלב אותם על גבי העץ. אז מיד התחלתי להכין את כל הלבבות, כמו שאתם רואים, בתור מיני פינייטות קטנות, והרגשתי שצריך עוד תוספת מאוד חשובה בימים אלו. אז כמובן שגם החלטתי להוסיף את סמל החטופים. זו פינייטה שהכנתי במתנה, כי השנה אני בוועד הורים בכיתה של הבת הקטנה שלי, אז החלטתי שזו תהיה פעילות ממש מגניבה לילדים לט"ו בשבט. אז הנה לכם הפינייטה מוכנה, אני מאוד מקווה שהילדים ייהנו ממנה, ואנחנו נתראה בפינייטה הבאה. ביי!